בשבוע הבא בבת אל הבתולה. ברוך הבא בשם אדוני. מזל טוב, אתם בהיריון. זה שאנחנו לא ביחד, זה לא אומר שאני לא חלק, אוקיי? מה זה? תתגבר עליה. אצל המזבחורה, שרקתי את הברוסני. אני שמעתי את השירים שלך בלופים, אני כבר אמרתי את זה בעצם, לא? בוא תגיד שלום לשותפה החדשה שלך. אלן. תגיד, מה אתה חושב שאני מטומטמת? אז כדאי לך מאוד, מאוד לשחרר אותי. בת אל הבתולה, שני עד רביעי בשמונה, בהוט בידור, בהוט ויודי וגם בהוט פליי. הוט, הבית של היצירה הישראלית.